לשחק שם בעמק בית שאן. לא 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 לא. עיניים לא תכלת וראש לבנבן, פלו מתוק מחייך ומקשן. לא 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 לא. הודי חמודי ובן אביטל, שאלה ראשונה את אבי הוא שאל. La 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 הודי חמודי הוא בן אביטל, שאלה שנייה את אבי הוא שאל. לא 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 לא. למה העגל הרץ למרחב, שולח למעלה למעלה זנב. לא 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 לא. הודי חמודי הוא בן אביטל, שאלה שלישית את אבי הוא שאל. לא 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 לא. למה השמש תמיד הראשון לרדת בערב לשכב ולישון, ולמה ירח הוא דווקא בליל יוצא מביתו והולך לטייל. למה ולמה רבות עוד שאל, זה הודי חמודי הוא בן אביטל. אך תענה הוא אם ככה או כך, ולמה חדש אז מפיר הוא יצמח. לא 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 לא